ולמה? מה אתה מבין? מה הסיבה שאני לא נותן תשובות? יש סיבה למה אני לא נותן תשובות, זה לא סתם. כן, ברור מה... לא, למה ברור? אם אני אומר שלכל שאלה תשובה, תן את התשובה, מה אתה מבלבל את המוח? תשאל שאלה. מישהו בא בשאלה, מישהו שואל אותי שאלה, אני אומר לו, טוב, אתה רוצה תשובה? יפה, שב תשאל את השאלה הזאת, תתן לך את התשובה. למה? אם יש לך את התשובה, אז תן את התשובה. למה אני לא נותן את התשובה? כי לי יש את התשובה שלי. זאת אומרת, מה זה לי יש את התשובה שלי? במובן הזה שאם אני אקח ממך את התשובה, אני עדיין אשאר אותו נבוך במרכאות שהייתי מקודם. למה? אבל בהנחה שיש תשובה. יש נגיד, יש מציאות. אוקיי, בוא ניקח דוגמה. נגיד שיש מציאות. את המציאות הזאת משהו יצר. אוקיי, עכשיו נגיד מישהו שואל שאלה, למה נוצרה המציאות? עכשיו, בעיקרון, בהנחה שאני אומר שיש לי תשובות לכל השאלות, אז תתן את התשובה. מה זה? אתה אומר, טוב, תשאל ככה וככה ותבין. כאילו, תן את התשובה. הרי יש אמת אחת. זה לא ש... כאילו, או שמישהו ברא את זה, או שהוא לא ברא את זה. כאילו, בסוף קרה, בסוף יש איזה תיאור כלשהו לעניין. אז למה אני לא נותן את התשובה? אז אני אסביר לך למה אני לא נותן את התשובה. כי התשובה, נסביר לך את העניין. בוא אני אתן לך את זה מכיוון פשוט. כי התשובה היא כרוכה בהבנת השאלה. מה זאת אומרת? יש פה אנשים מצפים לקבל תשובה. מה זאת אומרת? יש לו שאלה, נגיד מי ברא את העולם, ואז הוא רוצה שתביא לו תשובה. מה הכוונה? מה לדוגמה? נגיד אתה שואל איזה יום היום? היום יום X. בסדר? כאילו, השאלה והתשובה נפרדות אחת מהשנייה. אבל בשורש של המציאות, כאילו בנושאים השורשיים של מה הרצון הראשון, מי ברא, מה התכלית וכאלה, שמה השאלה לא נפרדת מהתשובה. מה זאת אומרת השאלה לא נפרדת מהתשובה? הכוונה היא שהבנת השאלה היא עצמה התשובה. מה זאת אומרת? מה, אם אני מבין את השאלה? הנה, אני מבין את השאלה. מי ברא את העולם? מבין את השאלה, ואין לי תשובה. אתה לא באמת מבין את השאלה, כי אני אסביר לך מה הכוונה. נגיד לדוגמה, נגיד השאלה, נגיד מי ברא את העולם, נניח, אוקיי? כדי... אם אתה תתעמק בשאלה ותשאל את עצמך מה פירוש המושג עולם, מה פירוש המושג ברא, מה פירוש המושג ישות, מה זה בריאה, נגיד שאתה אומר מי ברא את העולם, אתה בעצם מתאר תהליך של זמן, לדוגמה. תשאל את עצמך מה זה זמן, כי בעצם לדוגמה, השאלה מי ברא את העולם היא שאלה בממד הזמן. עכשיו, זאת אומרת שקיומה של השאלה מי ברא את העולם תלוי בקיומו של הזמן, לדוגמה. אז בעצם כאשר אתה בא לשאול מי ברא את העולם, אתה צריך קודם כל להבין מה זה בכלל רצף אירועים. לדוגמה, עכשיו מה שאני בא להגיד, מי שיעמיק את השאלה, כל שאלה בעולם שיעמיק, בסוף הבנת שורש השאלה היא התשובה. מה זאת אומרת? איך יכול להיות? כי אם אתה תחקור את השאלה מי ברא את העולם, אז קודם כל נגיד שואלים מי ברא את העולם, ואז יש לך כמה תשובות. תשובה אחת להגיד שאף אחד לא ברא אותו אף פעם, או יש לנו את הנברא מעצמו ומישהו ברא אותו, נניח. אבל יש לנו עוד דבר, יש לנו אף פעם לא נברא, תמיד היה קיים. לדוגמה, אתה יכול להגיד הוא נברא, ואתה יכול להגיד הוא תמיד היה קיים. עכשיו, אם אתה תחקור, אז עד שאתה שואל מי ברא את העולם, תשאל האם העולם נברא. כאילו, או שהוא תמיד היה קיים, לדוגמה. עכשיו, אם אתה תחקור את הנושא הזה לעומק, אתה בסוף תגיע לנקודה שאתה תגלה שבשכל אתה מסוגל להוכיח שני דברים הפוכים. זאת אומרת, אתה תגיע לנקודה שבה יהיה לך אין סוף טיעונים לומר שהעולם תמיד היה קיים, ואין סוף טיעונים לומר שהוא נברא. יהיה לך אין סוף שהוא מחודש, מה שנקרא. עכשיו, ואז נגיד תלך על המצד של המחודש, ואז יהיה לך, אז תשאל, אוקיי, אם הוא מחודש, מי חידש אותו? ואז יהיה לך אין סוף טיעונים לומר שהוא נוצר מעצמו, ויהיה לך אין סוף טיעונים לומר שהוא נוצר על ידי בורא. עכשיו, וזה בעצם שאלה הרבה יותר קשה. זאת אומרת, כשמישהו שואל מי ברא את העולם, או האם העולם נברא, הוא בעצם שואל שאלה ש... יכולה להיות לתשובה הגיונית, כאילו, מי תתן לי את התשובה? אלוהים, מישהו, בסדר? תמיד היה קיים. אבל אם אתה תעמיק את השאלה של מי ברא את העולם, או האם העולם נברא, אתה תגיע לשאלה הרבה יותר קשה מהשאלה מי ברא את העולם, כי אתה בעצם תגיע לשאלה יותר קשה. אתה תשאל אותי, רגע, אני יכול להוכיח דבר והיפוכו, אתה מבין? כאילו, השאלה של מי ברא את העולם היא לא שאלה פרדוקסלית. מי ברא את העולם? שאלה, מי ברא? אבל השאלה האמיתית היא אחרת בכלל. השאלה זה לא מברת העולם, השאלה היא אחרת. השאלה היא שאפשר להוכיח דבר מפוכו. אפשר להוכיח שמישהו ברת העולם, אפשר להוכיח שאף אחד לא ברת העולם, אפשר להוכיח שהעולם קיים, אפשר להוכיח שהעולם לא קיים. להוכיח, כאילו, ממש להוכיח דבר מפוכו. וזה מהות השאלה. עכשיו, וכאשר אתה מבין את מהות השאלה, זאת בעצם התשובה. זאת אומרת, כי
התשובה היא ששני הדברים נכונים. זאת אומרת, מצד האמת השורשית, אין הבדל בין יש לאין, אין הבדל בין ברא ללא ברא, אין הבדל בין מעצמו למתכנן, אין הבדל בין אקראי לסדר, אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. עכשיו, זה בעצם השכל שבו אין שאלה. זה לא תשובה. זאת אומרת, שנגיד מישהו שואל, מה הסיבה שהעולם נברא? יש שכל, אם היה לו שכל, אם הוא בחוויה האישית שלו היה מבין שיש סיבה ואין סיבה, זה אותו דבר, וזה לא אומר שאין סיבה רק, או שיש סיבה. הכוונה, אם הוא היה מבין שלהגיד שיש סיבה, ולהגיד שאין שום סיבה, זה אותו דבר, אז השאלה, מה הסיבה שהעולם קיים, לא הייתה קיימת. זאת אומרת, זה לא שהיה לו תשובה, לא היה שאלה. עכשיו, כדי שהאדם יגיע לשכל שהוא מבין שיש סיבה ואין סיבה, זה אחד, לשם כך הוא צריך לחקור ולשאול לדוגמה מה הסיבה הראשונה. נגיד שמישהו שואל אותי, מה הסיבה שהעולם קיים? אז אני אומר לו, טוב, תנסה לחקור מה הסיבה של הסיבה. לדוגמה, למה אני לא נותן לו את התשובה? כי אם אני אגיד לו, תקשיב, יש סיבה ואין סיבה, זה אחד, לא, אין לזה שום משמעות עבור, הוא לא מבין את זה. כשהוא שואל שאלה, מה הסיבה? הוא שואל את זה מתוך שכל, מתוך תפיסת חיים, שבה יש הבדל בין סיבה לאין סיבה. יש הבדל בין אקראיות למשהו סיבתי. עכשיו, המטרה שלי, שאני אומר לבן, תשאל את השאלה, זה כדי שהוא יגלה את השורש של השאלה. והשורש של השאלה, של כל השאלות, הוא פרדוקס. זאת אומרת, כל שאלה בעולם, כל שאלה בכל נושא, אם אתה תתעמק בשורש עד הסוף, אתה בסוף תגיע לפרדוקס. מה הפרדוקס? אתה תהיה מסוגל להוכיח את שני הצדדים. מה זה שאלה? שאלה זה שיש לנו כמה צדדים. יש לנו צד אחד ככה וצד אחד ככה. הרי אם היה רק צד אחד, לא היה שאלה, נכון? אם הייתה רק אפשרות אחת, לא הייתה שאלה. נגיד, זאת אומרת, ברגע שאני יכול לחשוב על מתכנן ועל חוסר תכנון, אז קיימת שאלה, האם העולם מתוכנן או לא מתוכנן. אבל אם הייתה רק אפשרות אחת, לא הייתה שאלה. עכשיו, זאת אומרת בעצם שהשאלה נובעת מכך שהאדם חושב שיש לו שתי אפשרויות, מתוכנן או לא מתוכנן, ואז הוא שואל, האם זה מתוכנן? עכשיו, בשכל האמיתי, מצד האמת, אין הבדל בין מתוכנן ללא מתוכנן. אבל האדם בחוויה שלו, הוא חווה את הנפרדות, הוא חווה שיש הבדל, הוא חווה שיש הבדל בין לפני לאחרי. ולכן אני אומר לו, אוקיי, נגיד הוא שואל אותי, האם העולם מתוכנן? אז אני אומר לו, אוקיי, בוא תנסה להבין מה זה תכנון. בוא תנסה להבין מה זה היעדר תכנון. מה זה אקראיות. ואם אתה תחקור ותתעמק במהות של התכנון, ובמהות של האין תכנון, אתה בסוף תגלה שיש תכנון ואין תכנון, זה אחד, ואז במילה לא תהיה לך שאלה. תבין, לכן אני לא יכול, התשובה לכל השאלות בעולם היא שהכל אחד. מה זאת אומרת התשובה שהכל אחד? כל שאלה, מהות השאלה, זה הנפרדות בין האפשרויות של התשובה. זאת אומרת, יש לך תשובה כזאת ותשובה כזאת, ואז אתה שואל שאלה. כי אם שתי אפשרויות הוא אפשרות אחת, לא לך שאלה. התשובה לכל השאלות בעולם, מכל הסוגים, שהכל אחד. זאת אומרת, אם הכל אחד, ואין לנו שתי אפשרויות בחירה, אז אין שאלה בכלל. זה לא שיש לך תשובה. מי ברא? מישהו. לא, אין הבדל בין ברא ללא ברא. אין הבדל בין יש לאין. אין הבדל בין... תבין, עכשיו, כדי שהאדם יקבל את השכל הזה, לכן, איך אני יכול להביא את הבן אדם לחוויה שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה? נגיד שבן אדם אומר, מה הסיבה? אני אגיד לו, תקשיב, אין הבדל בין יש לאין. עכשיו, כשאני אומר אין הבדל בין יש לאין, לא הכוונה שאין. לא הכוונה שיש, הכוונה שאין הבדל. כאילו, חייב לקלוט שבחוויה הסובייקטיבית שלך, אם קורה משהו סיבתי או לא סיבתי, אתה חווה את זה אותו דבר. עכשיו, איך אני יכול להביא את האדם למקום שבו לא תהיה לו שאלה? כי אם יש לו שאלה, הוא עוד לא הבין. כשמישהו יש לו תשובות לשאלות, זה אומר שהוא לא הבין כלום. כאילו, בן אדם שאומר, יש לי תשובות, הוא לא הבין עדיין. כי בשכל הגדול אין שאלות בכלל. השאלה לא קיימת. זה לא שאם יש לך תשובה, זה אומר שיש גם, זה אומר שאתה בתוכך מכיל שאלה ומכיל תשובה. אבל בשכל הגדול אין לא שאלה ולא תשובה. כי יש הבנה כל כך גדולה שאין שאלה ותשובה. עכשיו, איך אני אביא את האדם למקום שבו ברמה החווייתית הוא יחווה שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, לדוגמה? על ידי שאני אומר לו, תחקור איזה נושא מסוים. לדוגמה, תחקור למה אתה רוצה את הרצון שלך. תחקור למה משהו קורה. ועל ידי שהוא יתבונן בשאלה, זה עצמו ייתן לו את התשובה. זאת אומרת, אם הוא יחקור וישאל, רגע, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? מה הסיבה? אוקיי? בסופו של דבר, הוא ישאל את עצמו, נגיד הוא שואל, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? שזה בעצם מה הסיבה של עצמי. זה בעצם ההגדרת. מה סיבת מעשיי? ואז הוא יחקור, ואז הוא ישאל, אוקיי, מה סיבת המציאות? ואז הוא ישאל, מה מהות הסיבה? מה מהות המסובב וכו' וכו', עד שהוא יגיע להשתוות שאין אצלו הבדל בין יש לאין סיבה, ואז ממילא לא תהיה לו שאלה. זאת אומרת, הבנת השאלה היא עצמה התשובה, שזה מה שיפה. עכשיו, האדם לא רגיל לזה, עכשיו מה קורה? ברגע שאתה, כמובן? כן, לא רק שלא רגיל, זה סוג של עצלנות,
שמונעת ממני ללכת עד המקום הזה. לא יודע אם זה או עצלנות, לפעמים גם קושי של להבין, אז אני מבטר. והמאורעות במרכאות של החיים סוחבים אותי כל הזמן. אמרת פה שלושה דברים. אמרת עצלנות, קושי להבין והמאורעות. זה הכל אחד. בוא אני אסביר לך מה האחד. למה זה אחד? מה שקורה, העולם שלנו קיים. בסדר? קיים, אני מדבר איתך. עכשיו, אם עכשיו, ברגע הזה, הייתי בתודעה שהכל אחד, לא הייתי יכול לדבר איתך. כי אם הייתי חווה שכל, אם תוך כדי, הרי מה זה נקרא כל אחד? שגם מה שאני אומר לך, ההפך שלו נכון, לדוגמה. עכשיו, אם ברגע הזה, בחוויה האישית שלי, הייתי בשורש של האחדות, בחוויה שבה הכל אחד מוחלט, אז לא הייתי יכול לתת לך משפט, כי גם ההפך שלו נכון. אז כאילו, אני לא יכול להוציא מילה, כי גם ההפך שלה. כאילו כשהכל אחד אין שום משמעות לשום דבר, אנחנו עכשיו מנהלים דיון על בסיס של נפרדות. זאת אומרת, כל החיים האלה קיימים בגלל שיש דברים ששונים אחד מהשני. הכל קיים על בסיס נפרדות. כל מה שישנו כן. קיים על בסיס של נפרדות. זאת אומרת, בזכות הנפרדות קיים עולם. הסיבה שקשה לאדם להתחבר לזה, זה שכל מהותו של האדם היא נוגדת את הרעיון הזה. זאת אומרת, עצם זה שאתה אומר את המילה אני ולא אני, זה נוגד את ההבנה של האחד. כאילו עצם הגדרתך כישות שאומרת אני, זה עצמו נוגד את הנוגד את הנפרדות. זה עצמו הנפרדות. כן, זה עצמו. זה עצמו, זה שבן אדם אומר אני, זה עצמו הנפרדות. כי אתה מפריד את עצמך מהמציאות. כי יש אני ויש אחר. יש אני ולא אני. יש אני ולא אני, יש אני והמציאות. יש החלק ויש את השלם. עכשיו, המהות של השכל, ורק בזכות זה אתה קיים. זאת אומרת, רק בזכות זה יש לך את האינטראקציה. כי אם היית עכשיו בתודעה שהכל אחד מוחלט, לא היית רואה אותי, לא היית רואה הבדל בין הידיים שלי, לא היית חווה את המקום ולא היית חווה את הזמן. כאילו אם היית בתודעה מוחלטת של אחד, לא היית יודע להגיד שאתה קיים. כאילו כשאתה אומר אני קיים, זה בעצם חוויה של נפרדות, אני ולא אני. עכשיו, אם היית בחוויה של אחדות מוחלטת, אפילו לא היית יודע שאתה קיים, אז במילה לא היית עושה שום פעולה. ולכן צריך את הנפרדות. עכשיו, זה הסיבה שקשה לאדם להתחבר למקום הזה, כי כל מהותו של האדם זה הנפרדות. זאת אומרת, אם האדם היה חושב ש... תתרכז, אם האדם ביום יום היה חושב שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, הוא לא היה אוכל, לדוגמה. כי למה אתה אוכל? בשביל שתהיה בריא, נגיד. אוקיי, עכשיו, אם אתה אומר אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, אז לא שייך להגיד שאני עושה בשביל. הרי למה בן אדם עושה פעולה? למה אני נגיד מדבר איתך? כדי שתבין. אבל אם אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, אז אין סיבה לדבר גם. אז אין סיבה לדבר. למה אין סיבה לדבר? כי בכל מקרה, אם תבין, לא תלוי במה שאני אומר. כאילו, אם כל דבר הוא הסיבה של עצמו, לדוגמה, ובעצם אין הבדל בין יש סיבה, נגיד אקראי, נגיד שנורים, הוא הבין באופן אקראי, אז למה שאני אסביר? אם בכל מקרה אין הבדל, אז למה... זאת אומרת, כל העולם שלנו בנוי על הקונספט של סיבה ותוצאה. כל הקבלת החלטות בעולם היא על נושא של סיבה ותוצאה. אתה מבין? ולכן בעצם בשוטף אנחנו לא חיים בתודעה הזאת, ולכן קשה להגיע לזה. עכשיו, אם האדם בחוויה האישית שלו חווה רק את הנפרדות, אז הוא בבעיה. זאת אומרת, אם האדם ביום יום חווה שיש הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, אז הוא בעצם בבעיה בקבלת החלטות, כאילו כי הוא רק בנפרדות. אבל במציאות שלנו יש את שתי הפרספקטיבות. יש גם את האחדות של יש ואין, וגם את הנפרדות. ואני בעצם, שמישהו שאל אותי את השאלה, אני מנסה לחבר אותו להבנה שגם אין הבדל, לא רק אין הבדל, גם אין הבדל, כי גם יש הבדל. כאילו זה קיים בו זמנית, זאת אומרת, יש לנו זמן למקום, אבל בו זמנית הם גם כן אחד. יש לנו רצונות, מצד אחד אני רוצה פעולות, אני רוצה רצונות שני, ומצד שני זה אחד. אבל בסופו של דבר זה מגיע לאיזון הזה שאי אפשר בעצם ללמד אותו. שנניח אני רוצה לעשות משהו באיזושהי פעולה בעולם, לדעת למשל אם לעזוב עכשיו את הדירה, ומצד שני אני רוצה לתת ליקום או לדבר הזה שהוא שלם במחאות לעזור לי לא להחליט אלא לעשות דברים, מה שיקרה. אוקיי. אז אני יכול להיכנס לסרטים, רגע, אני אתרסם כדור, אני עושה משהו, ואז פתאום מתעורר רצון הפוך לזה, להישאר פה. זה כאילו, אז מה קורה פה בעצם? מה הרצון הזה? מה הרצון הזה? אז אני אגיד לך, בוא איך זה מתחבר, תסתכל. כל בעיה שיש לבן אדם בחיים,
נגיד שהוא מתלבט לעבור דירה או לא לעבור דירה, להתחתן או לא להתחתן, להתגרש, לא משנה, כל בעיה, לקפוץ מהגג או לא לקפוץ מהגג, לא משנה, כל שאלה. כל שאלה ושאלה, באמת מצד האמת, הבעיה של האדם זה לא השאלה. הבעיה זה שהוא לא מסוגל להכיל בתוכו את השאלה. זאת אומרת, נגיד שאתה מתלבט אם לעבור דירה או לא, השאלה היא לא אם לעבור דירה או לא. כאילו שמישהו אומר, תקשיב, תעזור לי לקבל החלטה, מצד האמת הוא לא בא בשביל לקבל החלטה, הוא בא בשביל שאני אעזור לו להכיל בתוכו את החוסר ידיעה. כי תבין, אם היית חווה ששתי אפשרויות טובות באותו מידה, לא היית בא בכלל לשאלה. היית אומר, טוב, אם אני ארצה, אני אעשה. לא ארצה, לא אעשה. אם בא לי לתעץ, אני אתעץ סתם. כאילו, לא... זאת אומרת, שבן אדם נמצא בלחץ מכך שהוא לא יודע מה לעשות, זה לא בגלל שהוא לא יודע מה לעשות. זה בגלל שהוא לא מצליח להכיל בתוכו את הספק. ולמה הוא לא מצליח להכיל בתוכו את הספק? כי הוא חי בחשיבה של טוב ורע. הוא חי בחשיבה של יש דבר אחד טוב, דבר אחד רע, ואז הוא לחוץ. הוא אומר, אם אני אעשה ככה זה יהיה טוב, אם אני אעשה ככה זה יהיה רע, מה לעשות? אתה מבין את הנקודה? זאת אומרת, כשאם אתה נגיד תבוא, תשאל אותי עצה, מה לעשות באיזה נושא, אז מצד האמת, אם אתה רוצה את העצה האמיתית, העצה האמיתית זה שתבין שזה לא משנה. קודם כל תשחרר לחץ. כאילו, מה לעשות זה לא משנה. זה מה זה משנה? תעשה ככה, תעשה גם מה אכפת לך מה תעשה. כי בסופו של דבר מה שאכפת, למה בן אדם בכלל בא? למה הוא שואל שאלה? כי לא טוב לו. אבל לא טוב לו, לא בגלל השאלה, לא טוב לו בגלל שהוא לא מצליח, הוא לא מצליח להכיל בתוכו חוסר ידיעה. אתה מבין אותי? זאת אומרת, שיש לך התלבטות, יותר מאשר חשוב לדעת מה לעשות, חשוב שתבין שזה לא משנה. כי גם אם אתה תדע מה לעשות, אז אחר כך אתה לא תדע מה לעשות בתחום אחר. כאילו, זה לא פתר לך כלום. אז תדע מה לעשות בתחום הזה, ומה אחר כך בתחום אחר. תבין, המהות של העניין זה להבין שאין הבדל. זה. אחרי שהבנת שאין הבדל, קודם כל עכשיו נרגעת. עכשיו תבדוק מה לעשות. עכשיו תסתכל, אם האדם תמיד היה יודע מה לעשות, החיים שלו היו משעממים. למה? כי אם אתה היית יודע, אם אתה היית יודע תמיד מראש מה לעשות, אז כבר מראש כבר היית נמצא בעתיד, ואז לא היה לך שום חוויה כאילו של הדרך בעצם. תחשוב על זה רגע אחד. נניח שעכשיו היו נותנים לך מפה, יש הרבה אנשים שהולכים לברר מה יהיה להם בעתיד. כאילו אומר, אני רוצה לגלות מה יהיה לי בעתיד. עכשיו, אבל מה הקטע הטיפשי פה? אם עכשיו נגיד יבואו אליך ויתנו לך מפה מדויקת של כל מה שאמור לקרות לך בעתיד, אבל ברמה של פרטי פרטים, לא ברמה של... טוב, בעוד שנה תתחתן. כאילו ברמה של... ממש, כאילו, יסריטו לך את זה. מה יקרה לחיים שלך? החיים שלך ישעממו, כאילו, זה כבר לא... זה כבר... לא נשמע לדעת. זה כבר לא מעניין, כאילו, אז מה הקטע? כאילו, אין פה שום... אתה נגיד, עכשיו נגיד, אתה יוצא עם מישהי, ואז הוא אומר לך, תקשיב, אתה בכל מקרה תתחתן איתה ולך שלושה ילדים. אז כאילו, אין לך פה, אתה יודע, כאילו, אין לך את ה... ואז אתה אומר, טוב, אז לפחות בוא נחשוב על השמות של... אין לך פה כלום, כאילו, אין לך פה, יש לך ודאות מוחלטת, זה לא מעניין. עכשיו, נגיד שאומרים לך, טוב, אתה יודע, איתה אתה תתחתן ויהיה לך שלושה ילדים. אתה אומר, טוב, אז כבר לא מעניין, כבר, אני לא צריך, ולא משנה מה יקרה, בכל מקרה אתה תתחתן איתה. אז כבר כל האינטראקציה איתה, כאילו... אתה אומר, טוב, אז אני יכול ללכת לטייל, בכל מקרה, בתאריך זה וזה, אני צריך להתחתן איתה. ועכשיו, אם יתנו לך את הפרטים של השמות של הילדים, ואיפה הם ילמדו, ומה הם יעשו... אבל אין לך בחירה חופשית אם אתה עושה דבר כזה. אין לך בחירה חופשית. אם אומרים לך את כל העתיד שלך, אז גם אתה לא תגיד, אני אלך לטייל, כי אתה רואה את כל העתיד שלך. עכשיו אני אגלה לך סוד, שתדע לך... מי שיגיד את כל העתיד שלך? אין לך שום בחירה חופשית. אני אגלה לך עכשיו סוד. מצד האמת, מה זאת אומרת? מה אמרת? אמרת, אם יגידו לי את העתיד, לפרטי פרטים לא יהיה לי בחירה. נכון? עכשיו תתרכז. בוא נניח שעכשיו אתה הולך להוזה עתידות, הוזה בהי, הוזה עתידות, הוא הוזה את העתיד. למה הוזה עתידות? כי מצד האמת גם אלוהים עוד לא קיבל את ההחלטה מה לעשות. למה הוא לא קיבל את ההחלטה? כי אין לו מנגנון של טוב ורע. אז הוא בכל רגע מחליט רק לפי מה שהוא רוצה. יכול להיות שבעוד שנייה הוא ירצה שאני אפסיק לדבר, הוא ירצה שאני לא יהיה קיים. אין לו, הוא עוד לא החליט, ההחלטה עוד לא התקבלה. לכן אני אומר, הוזה עתידות, כי אף אחד עוד לא החליט מה יהיה. דרך אגב, הדרך המהירה ביותר להוכיח לכל הוזה עתידות שהוא הוזה עתידות ושהוא לא חוזה אותם, פשוט מכוונים לו אקדח לראש ושאלים אותו מתי הוא ימות. וזהו. זה הכל. זאת הוכחה שהוא לא יודע מה יהיה. כי אם הוא אומר, אני אמות מחר, יורים בו. ואם הוא אומר, אני אמות עכשיו, לא יורים בו. בכל מקרה, גילינו שהוא לא יודע מה יהיה.
כאילו אין דבר, כאילו זה לא בעיה להראות שאף אחד לא יכול לדעת מה יהיה, אפילו, אפילו על עצמו מתי הוא ימות הוא לא יודע. בכל מקרה בוא נתקדם, עכשיו נגיד שאתה הולך להוזה עתידות, ואז הוא אומר לך מה יקרה לך בעתיד. עכשיו הוא תמיד מדבר איתך בצורה, בצורה כללית כזאת, אתה יודע, בצורה של, שכאילו יקרה לך משהו טוב, אתה בהתפתחות, אז אתה יודע, כזה דבר שהוא תמיד נכון, כאילו תמיד תוכל להגיד שהוא נכון. אבל עכשיו תתרכז. אותו הוזה עתידות, הוא לא נותן לך את לפרטי פרטים. הוא תמיד מדבר איתך בכללי. עכשיו, אני מכיר מישהו שיכול לתת לך את מה יהיה לך בעתיד לפרטי פרטים. לפרטי פרטים על הרמה של איזה כוס מים תשתה בבוקר. כן. אוקיי. רק שנייה. אמיתי, אבל מה הבעיה אצל הבן אדם הזה שנותן לך את העתיד? אבל מדויק ברמה של איך אתה תחזיק את העת שלך תכתוב. אני. חכה רגע, שנייה. חכה, אבל מה הבעיה אצלו? מה הבעיה אצלו? הבעיה אצלו שברגע שאתה נכנס ותתרכז, יש פה משהו מסוים. ברגע שאתה מתחיל לנבא את העתיד, אבל ברמה של פרטי פרטים, אז זה לוקח הרבה זמן, כי הוא כאילו צריך ממש להסריט לך את כל הסרט לפרטי פרטים. כן. וכמה זמן זה לוקח? את הזמן שאתה חי. זאת אומרת, אתה רוצה, אתה מבין? כאילו, אתה רוצה לדעת מה יהיה לך? הנה, עכשיו נגלה לך מה יהיה לך, לפרטי פרטים. כאילו, מה שאני בעצם אומר, המציאות היא מגלה לך מה יהיה איתך. עכשיו, בגלל שהיא מגלה לך את זה לפרטי פרטים, לכן זה לוקח את הזמן. הבנתי ולא הבנתי באותה מידה. מה הבנת ומה לא הבנת? הבנתי שכאילו, כל ה... בעצם כל... המציאות מגלה לי, כאילו, כל דבר שאני עושה באותו רגע, זה בעצם מה שחוזה את העתיד. נכון. מה שקורה בכל שנייה. כן. נכון, זה כמו, יש את התודעה שלך, האני, שהוא חווה אירועים. זה כמו מישהו מקריא לך, מישהו יתחבר לך עם חוט, עם קבל לתודעה, ומשדר לך סרט. כן. אבל סרט מדויק של החיים שלך, כאילו מסריט לך את החיים, החיים מסריטים לך אותם. כן. וזהו, אבל זה לפרטי פרטים, כאילו, זה לא... עכשיו, בכל מקרה, בוא נחזור לעניין הקודם. העניין הוא פשוט. אם אתה מראש תדע את כל מה שיהיה, החיים לא יעניינו. אם אתה מראש תדע את כל מה שיהיה, החיים לא יעניינו. ולכן, עדיף לא לדעת מה יהיה. עוד פעם, מדי פעם כן צריך לדעת מה יהיה, כדי שתוכל לקבל החלטות. כן צריך שיהיה לך רמת ידיעה. כי אם לא היית יודע בכלל... תראה, יש פה איזון בין לדעת מה יהיה לבין לא לדעת מה יהיה. מה זאת אומרת? אם לא היית יודע בכלל מה יהיה, לא היית יכול לעשות שום פעולה. נגיד שאתה אוכל, למה אתה אוכל? כי אתה יודע שאם תאכל, יהיה מזה תוצאה. זאת אומרת, לא יצויר שלא היית יכול להשיג שום מסקנה לגבי העתיד, לא היית עושה שום פעולה. לפי מה אתה מקבל החלטות? לפי דברים שאתה מעריך שיהיה. אתה מעריך שמחר תזרח השמש. אתה מעריך ש... נגיד, אומרים שאתה קם בבוקר, אז אתה מעריך שיש... שאם אתה תדרוך על הרצפה, היא לא תיפול. כי אתה כן יודע מה, יש לך ודאות מסוימת בחיים. אבל אם כל החיים שלך היו ודאים, זה לא היה מעניין. עוד פעם, אם שום דבר לא היה ודאי לך בחיים, לא היה, גם לא היה שום דבר מעניין, כי לא היה לך שום, שום טוב ורע, שום החלטות, שום ספקות. אם לא היית בטוח בכלום, היה לך טוב, ואם היית בטוח בכל דבר, גם היה לך טוב. העניין הוא זה הספק. עכשיו... כשאתה... ככל שאתה מתקרב להבנת המציאות, אתה גם רואה את העתיד שלך יותר. זאת אומרת, נגיד, אתה עושה מהלך, או שמישהו אומר לך משהו, אז אתה יודע בדיוק למה הוא בעצם אמר לך את המשהו הזה, ואז כאילו אתה יכול גם לפעול לפי איך שאתה רואה את הדברים, כאילו אתה הרבה יותר רואה טוב את העתיד. מה שאמרת זה נכון, אתה, בוא אני אחדד את מה שאמרת, אמרת שככל שאדם מתבונן יותר במציאות, אז הוא מבין טוב יותר איך המציאות עובדת, כן. אז במילא הוא גם מסיק מסקנות, כן. יותר נכונות, כן. לגבי העתיד, זה נכון. אבל... אם אתה תתעמק בזה מספיק, אתה תגיע לנקודה שאתה תדע מה יהיה בדיוק. על הרמה המדויקת אתה תדע, אתה לא תאמין מה יהיה, אתה לא תאריך מה יהיה, אתה תדע מה יהיה. כי אתה תדע שתמיד יהיה טוב. כאילו, אתה תגיע לכזאת הבנה של מציאות שתמיד יהיה לך טוב. זה הרעיון. אתה כאילו תדע שתמיד יהיה טוב. זה הרעיון. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד שיש לבן אדם ספק, בעצם המטרה... זה להוציא אותו מהרע שהוא חווה בגלל הספק. זאת אומרת, זה שיש לך ספק זה טוב, זה יותר מעניין. כמו ילד שנכנס כמו נגיד שאתה רואה משחק כדורגל, אם הראש שלי אתה יודע מי ינצח ומתי זה ייכנס, זה כבר לא מעניין.
אבל בגלל שאתה לא יודע, זה מעניין. מה, מה יהיה, מה יהיה, מה, מה יהיה בזה, תבין? עכשיו, אבל למה אתה נהנה מזה? כי אתה מי לא נהנה ממשחק כדורגל? מישהו שהשקיע את כל כספו באימור על המשחק, אז הוא גם בנרבים אם הוא יאבד את הכסף או לא. כאילו, אם הוא לא חווה את זה כמשחק, אלא חווה את זה שהוא אימר על כל מה שיש לו תמורת המשחק, אז הוא לחוץ. אבל אם הוא חווה את זה כמשחק, אז הוא נהנה מהחוויה של המשחק. ולכן המטרה היא שכאשר בן אדם בא עם איזו התלבטות, המטרה היא זה לנסות לגרום לו לחוות את ההתלבטות כמשחק. ואיך גורם לו לחוות את ההתלבטות כמשחק? על ידי שגורם לו להבין שהכל טוב. ואם הכל טוב, אז ממילא אתה חווה את הספק שלך כמשחק. כי הבנת אתה... זה ברור. תמיד יש איזושהי נקודה שבה, נניח, אני לא יודע מה לעשות, אוקיי, או אני כן יודע מה לעשות, הביטחון שלי, שבכל מקרה יתום מתערער לפעמים. הרבה פעמים יש לי את הביטחון הזה. אני חייב לנו, רגע, אולי אני אבחר לא נכון, שבעצם אין כזאת חיה. אבל... לא, יש כזאת חיה. כי אם לא הייתה כזאת חיה, לא היית שואל שאלה. אצלך לפחות יש כזאת חיה. נכון, יש כזאת חיה. אבל משהו בתוכי יודע שאין, ובכל זאת זה מטריד אותי. כי כנראה שאצלי זה כן, זה כן קיים. כי אתה נמצא בנפרדות של הטוב והרע. אתה אומר זה טוב וזה רע, ואז אתה... אתה עדיין, הטוב שלך תלוי בדברים. כשאמרת שאתה לפעמים מבין שתמיד יהיה טוב, לאיזה טוב התכוונת? אתה אמרת, אני, לפעמים אתה חווה שתמיד יהיה טוב. שמה שלא יהיה, יהיה רק טוב, נכון? אבל איזה טוב אתה מתכוון שיהיה? מה שאני קורא מזה טוב. נכון? זה לא מספיק טוב. לא רק, לא. גם כמובן שלני, בכל מצב יש, נניח, תראו אותי במרכאות מהעבודה, זה סתם דוגמה. אוקיי. אז זה לא... רע, כאילו זה, תסתכל, אין לי עכשיו עבודה, יש לי כאילו אלה, מה זה? מה זה הדבר הזה? בלי כאילו להגיד, להצמיד לזה תווית רע. עבדו עליי בשוק ופסעתי 100 שקל, כאילו כל מיני דברים ש... אוקיי, ולמה זה לא רע? זה רע. אתה יודע מהוכחה שזה רע, אחרת היית נותן לאנשים לגנוב אותך, ברור שזה רע. אם מישהו גונב אותך זה דבר מאוד רע. אבל לפני רגע אמרת שאין כזה דבר. זו שאלה מאוד רצינית. מה את חושבת? יש דבר כזה רע או לא? יש... אני הולכת להכי קיצוני, נגיד אסטרונאוט. יכול להגיד זה לא רע? ברור שזה רע. שיעור, זה טוב. אם זה לא היה רע, אם להידרס בתאונת דרכים זה לא היה רע, אז למה אתה נזהר שרכב עובר את הכביש? שאתה עובר תגיד למה אתה נזהר. איך אני יכולה לבטוח בזה שתמיד יהיה טוב? לא בטוח. זה רע, זה מה שאני מסביר. שאתה לא יכול לבטוח שתמיד יהיה טוב. נכון, נכון, אמרתי שכן, אבל התכוונתי למשהו אחר. לכן אני מחדד את זה, כדי שתביני לאיזה טוב אני מתכוון, לכן אני מסביר לך שיש רע. קודם כל תביני שיש רע. אני סתם לוקחת את הדוגמה הכי קיצונית, לא עלינו, ההורים של גלעד שליט. אני יכולה להגיד להם, כן, זה טוב. מה את חושבת? אין לי מילים במצבים כאלה, לא יודעת מה, אין לי מחשבות אפילו. אני מבטיח לך. 60 שנה מהיום, גלעד שליט בטוח מת. לא משנה פה או שם. בסדר, הוא וההורים שלו. 70 שנה מהיום, כולנו מתים. אבל כולם עוברים זוועות בדרך, בסדר. בסדר, אבל מה, אם אתה יודע שבכל מקרה בסוף הוא צריך למות, אז מה אתה לחוץ כל כך? את האמת. אבל הפואנטה זה לא מי הם נחיה לנצחון. לא, אבל למה לחוץ? נגיד לדוגמה גלעד שליט, נגיד. כי אולי חושבים למה נתנו לו להתגייס, למה הוא הלך... בסדר, למה? אז אוקיי. אולי אם, אז לא היה קורה. אז לא היה קורה מה? אז הוא היה בבית, ואז מה? ואז היו חיים טובים, הכל היה רגיל. בסדר, אבל בסוף הוא היה מת בצורה אחרת. טבעו של עולם שהכל מת. נכון, אז מה הלחץ? המת זה לא הדבר הרע. אני לא אמרתי שזה רע. הבחירה שלנו היא בדרך הרי. וזה, למה אנחנו לא חוצים בפרשות דרכים? כדי לא לעשות טעויות בדרך, עד שנמות. בסוף נמות, אבל בדרך אנחנו חוצים לא לסבול. אבל יש בזה טיפשות. לא, בסדר, תסתכלי. אחד הלחצים הכי גדולים, נגיד לדוגמה, בשלטי חוצות, נגיד, גלעד עדיין חי. זאת אומרת, לא יצויר שהוא מת, היו רגועים. עכשיו, מצד האמת בשלט היה צריך להיות כתוב גלעד סובל, לא גלעד עדיין חי, עד רבה, כי אם הוא ימות, אז פתרנו בכלל את הבעיה, כי בכל מקרה בסוף הוא ימות. כאילו, הלחץ, ממה הם לחוצים כל כך? שהוא לא ימות. לא, הם לחוצים מזה שהוא ימות, אחרי למה אומרים, הוא עדיין חי, רק שלא ימות, רק שלא ימות. אם תציל אותו, הוא לא ימות, הוא גם ימות. זה סומת גרועה, אבל
תכלס. לא, אני מדבר על הקונספט הכללי. אז אם הם הולכים אחורה, אז אומרים, למה גידלנו אותו להתגייס? למה החלטנו ככה? למה זה? אז היינו בפרשת דרכים, יכולנו להחליט משהו? שם שנה לנו את כל החיים, ועשינו טעות, יכול להיות שככה אתם חושבים, לדוגמה. אני אגלה לך עוד סוד, אני מבטיח לך שאותם אנשים שסובלים מזה שגלעד שליט בשבי, היו סובלים גם אם הוא לא בשבי, ממשהו אחר. אני מדברת עליו ועל משפחתו. כן, עליו ועל משפחתו, על משפחתו. אין ספק שהוא סובלים. אני מבטיח לך יותר מזה שגם אם הוא היה פה במדינת ישראל, הוא גם היה סובל, בדיוק כמו בחמאס, אותו דבר. אז מה הפואנטה? קודם כל, לפני הפואנטה, קודם כל, האם מה שאמרתי נכון או לא נכון? לפני שאנחנו רצים להסיק מסקנות, כמובן נבדוק טוב או לא, נכון או לא נכון? מה, כולם לך... סובלים תמיד בכל מצב? בכל מקרה אתה סובל. אני אגלה לך עוד יותר מזה. גלעד שליט נהנה מהחיים הרבה יותר מרוב האנשים שנמצאים בארץ. נו, באמת. אני אסביר לך למה, חכי. את יודעת מה יש לו שאין לכולם? הוא, יש לו תקווה, יש לו איזה חלום, הוא מפנטז על איזה עתיד טוב. אנשים שהם... אני אתן לך נקודה למחשבה, הרבה פעמים רע לבן אדם, הכי רע לו כשלא רע לו. למה? כי כאשר רע לך, אז יש לך איזה דמיון שאולי מחר יהיה לך טוב, אז לפחות יש לך תקווה. אם יש לך, לא תמיד. לא, כי אתה מפנטס, אתה אומר, טוב, אם רק יהיה לי כסף, יהיה לי טוב, רק אני אהיה בריא, יהיה לי טוב. הרבה אנשים, למה הרבה אנשים אוהבים שיש להם בעיות? הרבה אנשים רוצים להישאר עם הבעיה, למה? כי הבעיה גורמת לו להרגיש טוב, כי הבעיה אומרת לו, טוב, אבל אם רק אולי תצא מזה יהיה לך טוב. היא משלה אותו שיהיה לו טוב. אבל כאשר אתה יוצא מהבעיה, אתה מגלה שעדיין רע לך. כי במהות שלך כבן אדם עדיין רע לך. אני לדוגמה את שיא הרע בחיים שלי חוויתי כשהיה לי טוב. כשסיימתי את רשימת הטודוליסט שלי, אז הרגשתי את שיא הרע כאילו. כי תמיד אמרו לי, טוב, אם אתה תשיג את זה ואת זה יהיה לך טוב. אמרתי, טוב, בוא נשיג את זה. והייתי בפנטזיה שאם אני אשיג יהיה לי טוב וטוב וטוב. אבל כשהשגתי את הרשימה, מה זה היה לי רע? היה לי כל כך רע שבזכות זה אני מדבר איתך היום ומספר לך כמה חיים יפים כי בזכות זה התקדמתי. אבל הרעיון הוא ששיא הרע הגיע כאשר קיבלתי את כל מה שרציתי. שאלה אם קיבלת מה שרצית או מה שרצית? מה שרציתי. כל מה שרציתי. כל מה שאני רציתי. אני חוויתי את המצב שכל מה שרציתי יש לי. אם באמת רצית את זה או שידעת שזה דברים שגורמים לאושר לכאורה. אני לא ידעתי שזה לכאורה, אם הייתי יודעת שזה לכאורה לא הייתי מתאמץ כל כך הרבה. חשבתי שזה באמת עשו אותי מאושר. אוקיי. כל מה שאני בא להגיד, תקלטי משהו, יש פה משהו רציני. כאילו, לפעמים בן אדם שרע לו, הרבה יותר טוב לו מאשר בן אדם שטוב לו. למה? כי כשאתה רע, אז אתה כאילו יכול לדמיין שבעתיד יהיה יותר טוב. כשטוב לך, הרבה פעמים אתה יודע שבעתיד לא יהיה יותר טוב. למה המקום הכי גרוע בעולם זה גן עדן? למה גן עדן... לא הגן עדן שאני מכיר אותו, הגן עדן שמספרים עליו, למה זה המקום הכי גרוע בעולם? כי פה שרע לך, אומרים לך טוב, תקשיב, בעתיד יהיה לך טוב. אבל כשאתה מגיע לגן עדן ואתה מגלה שגם שם רע לך, מה אז תעשה, לאיפה תברח? נגיד קורא לך פה משהו רע, אומר לך, תקשיב, אחרי שתמות תקבל הסבר. אז אתה מת ואתה מקבל הסבר ואתה רואה שההסבר לא טוב. אז עוד יותר רע לך, כי אתה אומר, למה זה גם מעטתי וגם ההסבר לא טוב, מה אני אגיד, אחרי שאני אמות אני כבר מת. כאילו כשאתה מגיע לגן עדן, לתחנה הסופית, כולם מפנטזים על הגן עדן. כשהם מגיעים הם מרגישים מה זה רע, למה רע? הם מעולם לא הרגישו יותר רע, למה? כי כשאתה בגיהנום, אתה אומר, טוב, אם אני רק יצא לגן עדן, אולי שם הטמפרטורה תשתנה. אבל כשאתה בגן עדן ורע לך, אתה לא יכול להגיד, טוב, אם אני רק יעבור לגן עדן, אתה כבר בגן עדן, אתה מגלה שגם הגן עדן לא טוב. אבל אתה מתאר מצב שכאילו לכולם בעצם יש תקווה, זה לא נכון. רוב האנשים אין להם תקווה. מי שאין לו תקווה, טוב לו. זה כבר לא קיים אחד. לא אוקיי, אבל תסביר. אני אסביר לך. מה זה רע? רע זה שאתה רוצה שיהיה לך טוב, נכון? יכול להיות לך רע בלי שתרצה שיהיה לך טוב? האם יכול להיות למישהו רע בלי שהוא ירצה שיהיה לו טוב? לא. לא, אין דבר כזה. אתה עובר רע, כי אתה רוצה שיהיה לך משהו אחר, יותר טוב, משהו יותר גדול. יש גם אנשים שנהנים לצבול. בסדר, אני לא. אמרתי מישהו שרע לו, לא אמרתי מישהו שנהנה. רע לו, והוא מבסוט שרע לו, זה הרבה. אני לא, זה לא דבר, בסדר. לא, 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 סבבה, סבבה, אבל הרע, אבל הרע, רע קיים, רע קיים כאשר אתה רוצה שיהיה לך טוב. נכון? כן. אתה לא יכול, אם רע לך ממשהו, זה כי אתה רוצה משהו אחר. אתה לא יכול שיהיה לך רע בלי לרצות משהו אחר. נכון? עכשיו, מי שאין לו תקווה, מתי יש לך תקווה ומתי אין לך תקווה? אם אתה חושב שתיאורטית הדבר הזה יכול לקרות, אז יש לך תקווה. אם אתה חושב שגם תיאורטית הדבר הזה לא יכול לקרות, אז אין לך תקווה. האם זה נכון עד כאן? כן. יפה, עכשיו. אם אתה
בטוח שאפילו תיאורטית הדבר הזה לא יכול לקרות, אז אתה לא רוצה אותו, ואם אתה לא רוצה אותו, אז לא רע לך. זאת אומרת, לכולם יש תקווה, כולם בטוחים שאולם אחד יהיה טוב יותר. כי אם בן אדם היה בטוח במוחלטות שלעולם לא יהיה טוב יותר, עכשיו היה לו טוב מושלם. כל מי שסובל זה בגלל שהוא חושב שאולי יום אחד יהיה יותר טוב. אם היית בטוח, מוחלט, מתייאש לגמרי, אומר, עזוב, אין שום אפשרות בעולם שיהיה יותר טוב. באותו רגע... אנשים מדוכאים, זה משהו קורה? הם אוכלים ארוחת בוקר? לא, אותו אדם מדוכא. כמה בוקר לאכול? תגיד. הוא צמא, הוא שותה. למה? כי הוא חושב שאם הוא יוכל, יהיה יותר טוב. לא? לא חושב שבן אדם חושב על זה. חושב. בוא אני אפשט לך את זה יותר. כל זמן שבן אדם חושב שיש טוב ורע בעולם, זה אומר שהוא חושב שיכול להיות יותר טוב. וזה בעיניי אתה לא טוב. זה בעיניי מאוד גרוע. אוקיי, למה? כי אז אתה סובל, כי אתה תמיד רוצה יותר טוב. כן, אבל היכולת באמת, במרכאות, להתייאש. יכולת שאי אפשר. אה, אוקיי. אי אפשר להתייאש. אפשר, מה זה? זה כאילו, זה קורה, יש אנשים שזה קורה להם, כאילו, אבל להתייאש במובן של להבין עד הסוף, או לקלוט משהו. זה שאני לא מצליח להסביר אותו במילים, אבל זה משהו שאני פתאום לפעמים מבין שוואלה, מה זה הדבר הזה שאני קורא לו רע? בסדר, הוא רע, אבל... מה הופך אותו לרע? הוא פתח בדיוק אותו... פשוט אותו פוטנציאל. מבחינת הפוטנציאל והנוכחות שלו במציאות, הוא בדיוק אותו דבר כמו הטוב. זה ביחס לרגע הבא. ביחס לרגע הבא, הרע ביותר והטוב ביותר יכולים להוביל לאותו מציאות. כאילו יש שני נתיבים שיכולים להוביל לאותו כיוון. נכון, וגם ברגע הזה באיזשהו אופן, אם אני לא אכניס לזה את המחשבות שאני סובל, או שטוב לי, יש איזשהו שקט במציאות. אין את ה... אתה רק תזכור שאני צריך לתת לך תשובה על מה זאת אומרת שבטוח שיהיה טוב. אני עכשיו מסביר שיהיה רע, אבל אחר כך צריך להסביר לך מה זאת אומרת להיות בטוח שיהיה טוב. העניין זה עניין הבנת המהות של הטוב והרע. אוקיי, זה העניין. אני תמיד אומר, תשאל את עצמך, כל הסבל נוצר שאתה אומר זה טוב וזה רע. עכשיו דרך אגב, בן אדם שאומר שהוא התייאש לגמרי, מה זאת נקרא התייאש לגמרי? שמבחינתו נגיד הכל רע. ואין סיכוי שישתנה טוב. כן, לא, מבחינתו, שגם אם משתנה זה יהיה רע אותו באותו מידה, לא שאין סיכוי, שגם אם משתנה זה יהיה רע באותו מידה. אני חושבת שיהוד שקלאסי זה שאתה לא מדמיין שסיכוי, שאתה בריא, שאתה כמו אם היית מיואש לגמרי לא על חרה, אם היית מיואש לגמרי לא על חרה, אני אסביר לך משהו בנקודה, הרבה אנשים בטוחים, תראי, תבין את המהות של הדבר. האדם, יש בתוכו נגיד 100%, נגיד יש לו סקאלה כזאת של ייאוש ותקווה. עכשיו יכול להיות שהוא מיואש ב-99%, אבל לא ב-100%, כי אם הוא היה מיואש ב-100%, הוא היה מאושר מוחלט. אני אסביר את העניין. הייאוש והתקווה של האדם נובעים מתפיסת הטוב והרע שלו. כל זמן שאתה חושב שיש טוב ורע, ממילא זה אומר שיש יותר טוב ופחות טוב, ואז אתה תמיד תרצה להרגיש יותר טוב. עכשיו אני אסביר משהו. בן אדם שאומר שהוא התייאש לגמרי, אומר, אני התייאשתי לגמרי. איך אפשר לבדוק? כשבן אדם אומר התייאשתי לגמרי, פירושו שהוא אומר שמבחינתו הכל רע באותו מידה. זה נקרא ייאוש לגמרי. כי אם יש עדיין דבר טוב, אז לא התייאשתי לגמרי. אז איך אפשר לבדוק אם בן אדם מתייאש לגמרי או לא? פשוט באים ונותנים לו סתירה. אם הוא לא עושה, אם זה לא מפריע לו, אז זה סימן שהכל טוב לו באותו מידה. אבל אם הוא אומר לא, אל תיתן לי סתירה, זה אומר שהוא חושב שיש יותר רע ופחות רע. מה שאני בא להגיד, שבן אדם שחושב שיש יותר רע ופחות רע, זה עדיין אומר שהוא חושב שיש טוב ורע. את הבנת את הנקודה, תתרגלי. ואתה אומר שזה רע. שזה רע, נכון. תביני, כאילו, אני מתישהו חשבתי שהתייאשתי לגמרי. אז פתאום כאב לי הראש שחבל על הזמן, ואז אמרתי לוואי שלא יכאב לי הראש, ואז אמרתי, תורא לא התייאשת לגמרי, כי אם היית מתייאש לגמרי, אז מה אכפת לך שכואב לך הראש? שניהם רעים באותו מידה. אתה אומר, לא, נכון שהכל רע, אבל אם כואב הראש זה עוד יותר רע. אם זה עוד יותר רע, סימן ששני יותר טוב. אז אתה עדיין חושב שיש טוב רע. אבל זה נשמע מטוב טוב, כי אז יש לך תקווה. תקווה למה? שיעבור לך. בסדר, יש לך תקווה ואתה סובל. תקווה ואתה סובל. אתה אומר שתקווה שווה סבל? ברור. אי אפשר לסבול בלי תקווה. וואו. מתי אתה סובל? כשאתה מקווה שיהיה לך טוב. אם היית מאבד כל תקווה, היה לך טוב. רגע, יש משהו באמצע כמו להעריך את מה שיש, לראות להתחצה כל לא צריך, היה. אל תעריכי, תשמיצי. סתם, אין לזה משמעות בכלל להעריך את מה שיש. מה האמת? זה טוב או רע? מה אכפת לי? למה שאני אעריך את מה שיש? אם זה גרוע, אני אגיד שזה גרוע, אני צריך להעריך את זה. בשביל להיות מאושרת, מה אני צריכה לחשוב? שהכל רע?
לא, את לא צריכה, אז זה נקרא, לא, את צריכה לבדוק מה האמת. אם זה טוב, אני רוצה לדעת את זה וליהנות מזה תמיד. ואם זה רע, אני רוצה לדעת את זה ואני אסבול תמיד. עכשיו, אם את מפחדת לחקור את האמת, את לא תהיה מאושרת באמת. זאת אומרת, בן אדם קודם כל צריך להיות אמיתי. מה זאת אומרת להיות אמיתי? לשאול את עצמו מה האמת, האם המציאות הזאת טובה או רעה? קודם כל לברר, טוב או רע. אם הוא טובה או מבסוט, אם הוא רע, נדפקת. אבל תביני, כי לא מדובר פה על אמונה, זה לא שבואי, טוב, אני אנסה להאמין שהכל טוב, אני אנסה להאמין שהכל רע. לא, את צריכה לבדוק, כמו שאת יודעת שאת קיימת, את צריכה לדעת האם הכל, כאילו, את מבינה מה הכוונה, את יודעת שאת קיימת, זה לא כמו שאת יודעת שאני מדבר איתך. מה את יודעת יותר, שאני מדבר איתך או שאת קיימת? שאת קיימת, נכון? את צריכה ברמת ידיעה כזאת לדעת האם הכל טוב או האם הכל רע, או האם חלק טוב, האם... כאילו, את חייבת להגיע למוחלטות, להבנה מוחלטת. אני יכולה להסתכל על זווית ספציפית בחיים. בסדר, אבל את צריכה לדעת באופן מוחלט אם זה טוב או רע. אוקיי, מה אני עושה? רגע, אבל קודם כל את צריכה שהמציאות תהיה לך ברורה. את צריכה, אם משהו, אתן לך דוגמה. עכשיו אני אתן לך רשימה של דברים, ותכתבי 10 דברים שנראים לך רעים, 10 דברים שנראים לך טובים. ואז אני אשאל אותך, מה הסיבה שדברים האלה טובים? מה הסיבה שדברים האלה רעים? ואז את תתחיל לתת סיבות. ואז אנחנו נתחיל לחקור. ואז את תגלי שפתאום את רגע, למה זה רע? למה זה טוב? את תראי שאצלך תפיסת הטוב והרע היא לא מוחלטת, היא לא מכווננת, כי את לא ברור לך באמת שאת אומרת, אתן לך דוגמה, לחיות זה טוב? מה? לחיות זה טוב? תלוי. עבדת היום? כן. אכלת היום? כן. למה אכלת? כי את רוצה לחיות, נכון? כן. זאת אומרת שאת חושבת שזה טוב. אם היית רוצה למות, היית אוכלת היום? לא, נכון? בן אדם שרוצה למות, אתה רוצה למות, למה אתה אוכל? אתה אל תאכל, תמות. לא, יש הבדל בין למות לבין לא להיות קיים. אז מי יודעים להיות קיים? בעיקרון, עכשיו, את חושבת שלחיות זה טוב? נגיד מישהו שלא נולד עדיין, לעומת מישהו שקיים, לא יודעת למי יותר טוב. אני רוצה לשאלה, את חושבת שלחיות... אם עכשיו מישהו ירצה לראות בך, את תברכי ממנו. כן. זאת אומרת שאת חושבת שלחיות זה טוב. באופן יחסי לקבל בדיקת עוברות, כן. כי את לא רוצה למות. אם את חושבת שזה טוב למות, אז לא, אף אחד, השאירה לי ברצות. אבל את כמו על זה ששווה להיוולד, זה משהו אחר. בסדר, עזבי אותי, מדבר עכשיו על רצון לחיות. עכשיו, למה זה טוב? את בטוחה שזה טוב לחיות? לא. יפה. מה אני בא להגיד? אני בטוח שזה טוב לחיות. אתה בטוח שזה טוב? כן. אז אתה יודע, אם אתה בטוח שזה טוב לחיות, אז אתה סובל. אתה יודע למה? כי אם זה כל כך טוב לחיות, אז אתה בכל רגע אמור לסבול מזה שבסוף תמות. כי אם הטוב שלך תלוי בכך שאתה חי, כאילו זה כל כך, אני כל כך בטוח שזה טוב עד כדי כך שאני יכול ליהנות מכך שאני חי כי זה כל כך טוב, אז במילה זה אומר שאתה בכל רגע אמור לסבול מכך שאתה יודע שהטוב הזה הוא לא נצחי, כי בסוף מתים. אלא אם כן, אני לא נצמד לזה שזה טוב. זאת אומרת שזה שזה טוב שאני חי, זה לא אומר שזה יהיה רע שאני אמות. אני אגיד לך משהו, מה זה נקרא טוב? טוב, טוב מוחלט, פירושו שבו תלוי הטוב. זאת אומרת, אם אתה אומר, תקשיב, זה טוב לחיות, אבל גם אם אני אמות זה טוב, זאת אומרת שזה לא מספיק טוב. לא, בוא נשאל אותך שאלה. נניח ש... זה שאתה לא יודע מה זה טוב. שאתה לא יודע... שנייה. בוא נניח שאתה אומר לחיות זה טוב, גם אני אומר שלחיות זה טוב. אבל אני אשאל אותך שאלה, מה ההפך של לחיות? למות. למות זה טוב? זאת השאלה. כי אם התשובה היא שכן, אז הסתדרת. כי אז הטוב הוא לא בא לחיות. הטוב הוא במה שקורה. אבל זה נורא תלוי. אני אתן לך דוגמה. הייתה לי כלבה מבוגרת מאוד חולה. היו לה חיים מקסימים. ובסוף היה עדיף להרדים אותה. אז לפני שהיא חלתה, זה לא היה טוב למות. כשהיא חלתה, זה כבר היה עדיף למות. עכשיו, כשהיא חלתה, את מאוד סבלת, כי היא חולה... גם היא מאוד סבלת. בסדר, בוא נדבר עלייך. את לא יודעת מה היא... זה כאב לה, את לא יודעת מה היא סבלה. אבל בוא נדבר עלייך. למה סבלת? כי אמרת, זה מאוד טוב שהיא תחיה, והיא הולכת למות. נכון? עכשיו, אם לא היית יודעת אם זה טוב או רע, אם היא תמות או תחיה, היית סובלת? אם לא היית יודעת אם זה טוב או רע, אם היא תחיה או תמות. אם זה היה אצלך בהשתברות, שאת לא יודעת, אין לי מושג אם זה טוב או רע. לא היית סובלת. זאת אומרת, שלמה סבלת? כי ידעת שזה טוב, כי חשבת שזה טוב שהיא תחיה. כמו שהיא חיה עד אותו. בסדר, בסדר, לא נגדך. אבל עובדה שכל המחשבה השתנתה. כשראיתי שהאיכות חיים שלה מידרדרת, אז כבר לא היה ערך. כל מה שאני בעצם בא לומר... החיים כבר לא היו ערך, זה לא היו ערך עליון, דווקא לחיות, תלוי איך אתם. אתה סובל כאשר אתה בטוח שדבר אחד יותר טוב מדבר אחר. אתה לא יכול לסבול בלי להיות בטוח שמשהו אחד יותר טוב ומשהו אחר. אם בן אדם היה בהשתוות שאין לו מושג מה יותר טוב, אז למה אני יכול לסבול? כדי לסבול אתה צריך לרצות, כדי לרצות אתה צריך לחשוב שזה יותר טוב.
אם אתה לא יודע, אם אין לך שמת של מושג מה יותר טוב, אז איך אתה יכול לסבול? אולי זה טוב יותר, אולי זה טוב יותר, אתה לא יודע. עכשיו, מה אמרתי לך קודם? בן אדם צריך להגיע למוחלטות על טוב ורע. שאלת אותי איך להיות מאושר, בן אדם צריך להגיע למוחלטות על טוב ורע. תתרכזי. אה? מה מצחיק? בן אדם צריך להגיע למוחלטות על טוב ורע. מוחלטות פירושו, נגיד לדוגמה, הכלבה שלך עומדת למות. ואת סובלת. בן אדם אומר, איך אני יכול להתמודד עם המצב הזה? התשובה היא, תחפש את האמת. תשאל את עצמך מה האמת, האם זה טוב שהכלבה תמות? כן או לא. כי אם, עכשיו, אם יהיה לך, אבל יש פה גם סיכון, גם צריך להבין את זה. כי בן אדם לא בטוח אם זה טוב שהכלבה תמות או לא. הוא רק נגיד יותר חושב שזה לא טוב מאשר הוא חושב שזה טוב, אבל הוא לא בטוח במוחלטות. הוא לא בטוח במוחלטות. אבל יש פה סיכון, כי מה הוא אומר? הוא יש לו בעיה. כי הוא חושב שיותר טוב שהיא תחיה. אני אומר לו, תקשיב, אתה צריך לאמת את המידע, האם זה טוב שהיא תחיה כן או לא. עכשיו, בעיה שהוא יאמת את המידע הזה, יכול להיות שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שהוא באופן מוחלט הבין שזה לא יותר טוב שהיא תחיה, ואז המילה הוא לא סובל בכלל. אבל האפשרות השנייה היא שהוא יגלה שבאופן מוחלט שזה טוב שהיא תחיה, ואז הוא יסבול פי אלף. בגלל שהוא לא יכול להשיג את מה שהוא חושב. כאילו, אם היה ברור לו שבאופן מוחלט שזה טוב שהיא תחיה, הוא היה סובל הרבה יותר מאשר שהוא רק חושב שזה טוב שהיא תחיה. ואני בעצם אומר לבן אדם, אתה צריך לאמת אם זה טוב או רע, ויש פה סיכון. בוא נדבר באופן כללי על כל המציאות. בן אדם צריך לאמת האם המציאות הזאת טובה או רעה. קחי את המציאות כמציאות. האם המציאות הזאת כמציאות, האם היא טובה או רעה? אז רגע, ואז אני לא אסבול אם אני מאמתת? לא. אז קודם כל, לאמת פירושו בלי שיקול מה יקרה אז. כשאת אומרת, אני הולכת... לאמת באלף. כן, לאמת באלף. אז רגע, ברגע שלקחתי את ההחלטה המאוד קשה ואמרתי, אני הולכת להרדים. כן. החלטתי שעדיף שהיא תמות עם כל הסיוט והסבל שלי ומה חזרות. החלטתי סופית שזה מה שעדיף. אוקיי. גם אז לא בטוח שאת שלמה עם זה. איך אתה מתח את מה שהרגשתי ומה החלטתי אז? אני מסביר לך עוד פעם, תביני. אז הייתי כבר מוחלטת, ידעתי ב-100% לא ב-100% החלטת, אבל עדיין יכול להיות שבתוך איך היה לך ספק אם היית צריכה לעשות את זה, אמרת רגע, ואולי אם היית הולכת לרופא ההוא אני מביא איזה תרופה. לא, הגיע איזה נקודה שכבר. בסדר, אני אומר על העיקרון, כדי להיות מאושר בחיים אתה צריך להחליט באופן מוחלט האם החיים האלה טובים או רעים, האם דפקו אותנו ללא סיבה והכל פה זה גיהנום, או שיש פה איזה סיבה וזה ממש טוב. חייב פעם אחת להבין את העניין, מה קורה? טוב או רע? לא להגיד, טוב, אחרי שאני אמות, אני אקבל תשובה, אני לא יכול לדעת תשובה, מה זה הדברים האלה? פעם אחת שם עם עצמך, תגיד, אני רוצה אחת ולתמיד להבין, טוב או רע, מה קורה כאן? עכשיו, אבל יש פה סיכון, למה סיכון? אתה סותר כל החלטה. גם אתה מחליט רע, אתה סותר את זה, וגם מחליטים טוב, אתה סותר את זה. תמיד אתה אומר, אם אתה מחליט טוב, אז זה הרע לך באופן מוחלט, ואם אתה מחליט רע, זה... תסביר. אני לא יכול להסביר את זה. זה מה שאתה אמרת. אני, בוא נתקדם. תסתכל. כל מה שאני אומר שבן אדם מחפש את האמת, הוא צריך לחפש את האמת ללא אינטרס אישי. אם הוא מחפש את האמת בתנאי שהיא תגרום לו להרגיש טוב, זה אומר שהוא לא מחפש את האמת. אם אתה אומר, אני מאוד מחפש את האמת, אבל אני מאוד מעדיף שיתברר לי שהמציאות הזאת טובה. יש נגיד את השאלה הפילוסופית, למה נברא העולם? ואחד מההסברים, כי יש כוח טוב שמאוד רוצה לעשות לנו טוב, כאילו כל כך טוב, שהוא רוצה לעשות לנו טוב, אז הוא אמר, טוב, למי אני אעשה טוב? בוא יאללה, בוא נברא איזה מישהו שנעשה לו טוב. עד כאן הסיפור בסדר. ואז הוא אמר, אז טוב, אז מה הייתה הבעיה? ואז הוא הסתבך, אמר, רגע, אבל אני לא יכול לעשות להם רק טוב. מסיבות טכניות כאלה ואחרות. אמר, טוב, בוא נעשה גם רע. שידעו להבחין גם. כן, נכון, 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 ברור. למה, אני הרי כל יכול, אבל אני לא יכול לעשות להם רק טוב. כאילו, אני יכול לברוא את העולם, יכול לברוא את זה, אבל לעשות רק טוב אני לא יכול, מוגבל. למה? כי סיבות כאלה ואחרות. אמר, טוב, יאללה, בוא נעשה להם גם רע, אבל זה רק לטובה. זה לטובה, וזה הכל לטובה, ואחרי שאתה תמות אני אגלה לך כמה טוב זה היה. תבינה, זה הסבר. עכשיו, מאיפה נובע ההסבר הזה? ההסבר הזה נובע מכך שאנשים בתוכם, במשאלת הלב שלהם, רוצים להאמין באמת שהכל לטובה. שמישהו קורא לו משהו, לא אומר לו זה לרעה, אומר לו זה לטובה. נכון? יש, האדם בתוכו רוצה להרגיש טוב, ובגלל שהוא רוצה להרגיש טוב, אז הוא מתחיל לסלף את כל המציאות לפי הרצון שלו. הוא לא מסוגל להגיד, אולי יש מישהו רע שרוצה לדפוק אותי והוא שיאמם לו, אומר, בוא נמצא מישהו להתעלל בו, אז הוא ברא מישהו, אומר, יאללה, בוא נעשה לו רע. תראי, בתכלס בינינו, החיים האלה יותר רעים מאשר טובים. כאילו, כמה הם טובים כבר? כאילו, אם החיים האלה נבראו כדי לעשות טוב, אז זה מאוד חמור. זאת אומרת, כאילו... אוקיי, אבל מה המידע הזה עוזר לנו בשביל לשרוד אותם עד הסוף? לא, אז אני אגיד לך, העניין הוא שבן אדם צריך לחפש את האמת.
לחפש את האמת. ולחפש את האמת פירושו לא לפחד, לשאול את השאלה האמיתית והנוקבת והכואבת. האם החיים האלה טובים או רעים? האם לדוגמה זה שאני קיים זה טוב או רע? ונגיד שאני מסכימה איתך שהם יותר רעים מאשר טובים, מה זה עוזר לי? את צריך להגיע במוחלטות. לא. בוא נבדוק עכשיו, נגיד לדוגמה נעשה רשימה. למה החיים טובים נמצא סיבות? למה החיים רעים נמצא סיבות? עכשיו ננסה לחקור. האם באמת הדברים שבגללם אנחנו חושבים שהחיים האלה טובים, האם באמת זה טוב? ולהפך, האם הדברים שאנחנו חושבים שבגללם החיים האלה רעים, האם זה רע? עד שתהיה בטוחה בכך כמו שאת בטוחה שאת קיימת, לפחות כמו שאת בטוחה שאת קיימת. אבל כל דבר יש כמה צדדים. יש אנשים אומרים... יפה, ולכן יש סבל. בזכות זה שקיבלתי סרטן, נפתח לי פתח לדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. אדם מסכן. אבל אתה יודע, יש אחד שישב ולחם עצמו, ויש אחד ויגיד, וואלה, תודה שקיבלתי סרטן. אז מי שורד יותר טוב? זה שרואה את החצי עם כוס המלאה. מי אמר לך? אולי הפוך. אז מה אתה אומר? כאילו, אתה בא לדקי אותנו. מה אתה אומר? אני אומר... קודם כל, נניח שאני בא לדכא אותך. נניח, כן, אני מטרה שידכא אותך. עכשיו השאלה היא פשוטה. השאלה שאת צריכה לשאול את עצמך, האם מה שאומר זה אמיתי, כן או לא? כי אם את אומרת, תקשיב, הוא בא לדכא אותי, זה לא מעניין אותי, השאלה אם זה אמיתי. האם זה אמיתי? אם זה לא אמיתי, תגידי לי, זה לא אמיתי. ואם זה אמיתי, כן, אני רוצה לדכא אותך, כי זאת האמת, מה לעשות? השאלה, מה האמת? אני אסביר לך. יפה, אם את... אני תראה, זה לא פרסונלי מוליך, אבל כשבן אדם אומר מה אני עושה עם האמת הזאת, אז הוא לא אכפת לו מה האמת, הוא מחפש מה לעשות עם האמת, כאילו האמת אמורה להוביל אותי למשהו, תביני. בן אדם צריך לנסות להבין מה האמת. עכשיו, אם בן אדם יבין במוחלטות מה האמת, תמיד יהיה לו טוב. תן דוגמה. כל תחום שאת רוצה. אם בן אדם באופן מוחלט יבין האם המציאות הזאת כמציאות, תביני, נגיד שיש לך כלב שאת לא יודעת אם זה טוב שהוא יחיה או ימות, אז רע לך. נגיד, את לא יודעת איך לקבל איזו החלטה, טוב לך, אוקיי? כאילו, יש לך ספקות. עכשיו, בואי תסתכלי, בעצם, הטוב והרע, הם מתלבשים על תהליכים. יש בעולם כל מיני תהליכים, שלפעמים טוב לך, לפעמים רע לך, בכל מיני תהליכים. אבל בואי נסתכל על כל התהליכים שעל החיים, כעל חלק מתהליך כללי. זאת אומרת, תחשבי שכל העולם כולו, כל התהליכים שבו, זה תהליך אחד כללי. צריך לשאול את השאלה השורשית, האם המציאות הזאת טובה, כן או לא, בשורש. עכשיו, ואני אומר לך, שאם תביני במוחלטות אם המציאות הזאת טובה או רעה, אז יהיה לך טוב אמיתי. זאת אומרת, גם אם תגלי, וזה בעצם מתחבר לנושא, גם אם תגלי שהמציאות הזאת רעה, תגלי שהכל פה רע. אני אגלה לך סוד, מצד מסוים הכל פה רע, כי כל דבר יש לו חיסרון. אבל אם יהיה לך מוחלט, תביני למה כל דבר לדוגמה הוא רע, זה יעשה לך טוב בשלמות. ואני אתן לך דוגמה. איך לדוגמה? אם היה ברור לך שבכל מצב שבו תהיי, תמיד יהיה לך חסר משהו, שזה נקרא, מה זה רע? שחסר לך. אם היה מוחלט לך, ברור לך, כמו שאת יודעת שאת קיימת, היה ברור לך, שלא משנה מה שיקרה, תמיד יהיה לך רע מסיבה כלשהי, כי תמיד יהיה לך חסר משהו. אם זה היה מוחלט לך, זה היה גורם לכל הרצונות שלך להיעלם. ואז ממילא היה לך טוב. אני אתן לך דוגמה. הייתי אומרת אין טעם. כי אז לא היית נאחזת ברצון, לדוגמה, בן אדם נגיד אומר, אני רוצה עכשיו להצליח באיזה תחום. אם הוא היה יודע מראש, שגם אם הוא יצליח בזה, מצבו יהיה רע, בוא נלך על הצד של הרע, מצבו יהיה רע כמו עכשיו, אז המילה הוא היה משחרר לאחת, אז המילה היה לטוב. זאת אומרת, אם אתה מבין שבכל דבר שקיים במציאות שלנו, אם אתה מבין שיש, אם אתה כאילו רואה את המכנה המשותף של כל הדברים, זה מעביר אותך לתודעה אחרת, זה מעביר אותך למצב שבו אתה לא נאחז בדברים. כאילו, למה בן אדם סובל? כי הוא מאוד רוצה שיקרה משהו. אבל אם הוא היה יודע שגם אם הדבר הזה יקרה, גם אז הוא לא יהיה מאושר בדיוק כמו היום, אוקיי, הוא יהיה שבוע מאושר, ואחר כך הוא יפסיק להיות מאושר בדיוק כמו היום, אז במילה זה היה מוריד לו את כל הדמיון שהוא צריך להשיג את זה. עכשיו... וזה אומר שהוא היה מאושר ברגע הזה? אם זה היה באופן מוחלט על הכל, כן. כל זמן שבן אדם חושב שיש משהו אחד יותר טוב משהו אחר, הוא ממשיך לסבול. מצד שני, מה שאתה אומר, זה כאילו מסתכל את זה רשפתנו. אז זהו, אני ידעתי שזה מה שתשאלי. כאילו, זה ברור, זו השאלה הבאה, כאילו. אז קודם כל נניח שכן. אז מה עדיף? עדיף שאפתנות ולסבול, או חוסר שאפתנות ולא לסבול? בוא נניח, כן, אני נגד שאפתנות. זה שאלה קשה. לא, אני שואל ברצינות. קודם כל... קודם כל, אחת... אז כאילו, אם הכל צפוי, במשך לשלמה אני אעשה בכלל משהו. אני אשאל ככה עד גיל 80, מחכה, שידור סיסיות.
נראה אותך, את יכולה לעשות את זה? נראה אותך מצליחה. הנה, אני אומר לך, תנסי, תראי שאת לא מצליחה. נכון. אז את רואה? כי אנחנו אפילו לא סגורים על זה שהכל צפוי. לא, גם אם, אני אומר לך, הכל צפוי. עכשיו נראה אותך חושבת על המקום, את לא יכולה. תחשבי שהכל צפוי, בכל מקרה את עושה את הפעולות כאילו על אוטומט. אוקיי. זאת אומרת, גם אם הכל, זה שאת עושה... אולי גם זה צפוי. נכון. נכון. חוכמה היא באותו רגע שאת עושה משהו אחר, זה כאילו להיות במין סוג של חלום כזה על החיים. אני אעשה משהו, והרע והטוב אינסטינקטיבי כבר, כאילו מתבטאים בעשייה הזאת. כי ואז אני לא אומר שזה רע או טוב מה שקרה. למה? תגיד שזה רע או טוב. זאת אומרת, אני יכול להגיד, לא רלוונטי. אני יכול להגיד זה רע, אני יכול להגיד זה טוב, אבל האקסטרה במרכאות סבל שנוצר מזה, זה הרצון שזה יהיה אחרת. אבל צריך לרצות שיהיה אחרת. אם אתה תגיע למצב שבו לא תרצה ששום דבר יהיה אחרת, אתה לא תאכל ארוחת בוקר. ואז אתה תמות אחרי יומיים. זה לא בהכרח שזה רע. לא. אני לא, נכון, אני לא נגדך, שלא לא ספק. נכון. אבל רק שתביני, יש פה שני צדדים למטבע. אני בעד שאפתנות. דרך אגב, מה שאני אומר, להגיע לזה, זה הרבה יותר קשה מכל הפרויקטים שתציבי לך אי פעם. אתה מדברת על שאפתנות, נראה אותך מגיעה לזה. קחי את כל השכל של כל האנשים... מה, לא לעשות כלום? נראה, כן, דוגמה, נראה אותך. קחי את כל האנשים בעולם הכי שאפתנים, הכי מצליחנים, נראה שהם הצליחו לגרום לעצמם לא לרצות. קחי את כל משאבי האנושות כולה. כל מה שאני אומר, אני הכי שאפתן בעולם, למה? כי אני אני מבחינתי לא שאפתן, אבל אני אומר, לא, כן, באידיאל שאני מציג אותו, אין אידיאל שאפתני מזה. האידיאל שבו תחווה שלמות בכל רגע מחדש. אין דבר יותר שאפתני מזה, למה? כי כל השאפתנות שיש בעולם, היא לא נוגדת את טבע האדם. אני מציב אידיאל שהוא נוגד את הטבע האנושי שלך. הטבע שלך זה לרצות יותר טוב, אני כל כך שאפתן שאני אומר לך, אני רואה אותך מביא את עצמך למצב שאתה לא רוצה יותר טוב. הטבע שלך זה לפחד מהרע, אני כל כך שאפתן שאני אומר לך, את הפרויקט הכי קשה בחיים אי פעם שתתקל בו, זה לשנות את עצם קיומך. אני רואה אותך לא חווה את העני של עצמך. שאתה לא תדע להבדיל בין אני ללא אני. שמבחינתך שאתה תסתכל על משהו אחר, אתה תרגיש שזה אתה בדיוק כמו שאתה אומר את המילה אני. יש מחל אחר. יש מחל אחר. לא בשלמות. אף אחד לא כל מה שאני בא להגיד פה, שאפתנות, קודם כל שתביני, גם אחרי שתביני שהכל אחד, אז תהני הרבה יותר מהחיים, ואז תוכלי להיות שאפתנית באמת, כי את לא תפחדי שיהיה לך רע. למה בן אדם לא שאפתן מספיק? כי הוא מפחד שיהיה לו רע. ממה נובע חוסר שאפתנות? חוסר שאפתנות נובע מכך שאדם מפחד שיהיה לו רע. אבל אם הוא היה... מה זאת אומרת? הוא אומר, אם אני אשאף לזה וזה ואני אקשה לי, יהיה לי רע. זה הקרעון, למה אין לך ביטחון עצמי? או שאם אני אשקיע יותר מדי כסף אנרגיה... אתה מפחד שיהיה לך רע. אתה אומר, אולי זה לא יצליח. זאת אומרת, שלא יצליח שהיית מספיק טיפש לחשוב שהכל אחד, במילה היית אדם הרבה יותר שאפתן. זאת אומרת, לא יצליח שתהיה באחדות, אתה תוכל להרשות לעצמך להיות שאפתן לכל דבר, כי אתה לא מפחד מהרע. אני הכי שאפתן מכמה סיבות. קודם כל תביני. קודם כל, אני מציב את האידיאל הגדול ביותר בעולם. נראה אותך גורם לעצמך להרגיש טוב בשלמות מוחלטת כרגע. בלי לעשות כלום. בלי מאמץ, בלי להצטרך לשכנע את עצמך שהכל טוב, ושיהיה לך כל כך טוב, עד כדי כך שהרצון שלך להרגיש טוב ייעלם. זה כמו תודעה של ילד. לא, ילד גם רוצה להרגיש טוב. גם ילד אכפת לו מה קורה איתו. זה כמו תודעה של ישות שלא קיימת. אוקיי, זה נראה לך ריאלי? את לא שאפתנית מספיק. כי מה? כי אני לא מאמינה שאפתן. לא, כי אני שאפתן, אני אומר נשיג את זה גם אם זה לא ריאלי. אני כל כך שאפתן שאני אומר לך, צריך להשיג את זה גם אם זה לא ריאלי. זאת אין אפשרות, מה, איך אני יכולה לחוות שאני לא קיימת? אני אומר לך, אז עכשיו בוא תהיה שאפתנית, נראה אותך משיגה את זה. קודם כל שתביני, אדרבה, אני בעד שאפתנות. מעולם לא היה דבר יותר שאפתן ממה שאני אומר. אני אומר, תבין את כל המציאות, יש משהו יותר שאפתני מזה. ותגיע עוד למוחלטות בזה, לא תבין איזה תיאוריה. שתבין את זה יותר טוב ממה שאתה יודע שאתה קיים. שתבין את המציאות, שיהיה לך כל כך ברור המציאות הזאת, יותר טוב מאשר שברור לך שאתה קיים. אין שאפתני גדול מזה. ועכשיו אני אומר לך דבר נוסף, גם אחרי שתביני שהכל טוב והכל אחד, זה לא יעלים לך את הרצון לגמרי. אתה תמשיכי לשאוף, אבל אז תוכלי לשאוף דברים יותר גדולים, כי לא תפחדי שיהיה לך רע.
כאילו, כי אני לא מפחד מכישלונות. כי אין דבר כזה כישלונות, זה כמו משחק. אין דבר כזה כישלונות. ואז את באמת תוכלי ליהנות מהחיים. אבל נחזור עוד פעם לעניין של הטוב והרע. העניין הוא שההנאה צריכה לבוא מהחיבור לטוב ולרע. מה זאת אומרת? לא מזה שאומרים אין טוב ורע. יש טוב ורע. אין בדבר כזה בן אדם שאומר אין טוב ורע. כמו נגיד, אמרת, אם נגיד מישהו הלך לך לאיבוד כסף, אתה לא יכול להגיד זה טוב, כי אם תגיד זה טוב, אתה לא תשמור יותר על הכסף. כאילו, אם באמת היית חווה שזה טוב, לא היית יותר שומר על הכסף. לא רק ש... תראה, אם נגיד בן אדם הולך לו לאיבוד כסף, אז אומרים לו, טוב, זה טוב, זה טוב, אל תדאג, זה טוב. עכשיו, מה המהות כאשר בן אדם הולך לו כסף לאיבוד ואומרים לו זה טוב, מה המהות של הדבר? בעצם אומרים לו, תקשיב, לכסף אין משמעות. נכון? אבל אם באמת היית חווה של הכסף המשמעות, לא היית יותר מנסה להשיג אותו. זאת אומרת, אתה לא באמת יכול לחוות שזה טוב. כי אם אתה חווה שזה טוב בשלמות, שאיבדת את הכסף, ממילא כבר אתה יותר לא תשמור על הכסף, כאילו אין לו שום משמעות ביניך. עכשיו, צריך להגיד זה טוב וזה רע. כאילו, צריך. כי אם אתה תגיד שהכל טוב מוחלט, אתה לא תעשה שום פעולה, אתה לא תבצע שום, אתה לא תעשה כלום, כאילו. אלא מה? שאתה צריך להבין שהטוב והרע הם אחד. אבל זה משהו אחר. האחדות היא לא טוב ולא רע. עכשיו, שאני אמרתי לך, מה אמרתי לך? אמרתי לך, ככל שאתה מבין יותר את המציאות, אתה יודע יותר טוב מה יהיה, עד שאתה תגיע לנקודה שאתה תמיד תדע שטוב. מה זאת אומרת, אתה תמיד תדע שיהיה טוב? אני, לדוגמה, תמיד יודע שיהיה טוב. מה זאת אומרת? מה הכוונה? איך אתה יודע שיהיה טוב? אולי עכשיו פתאום מפה ללך התקרה. כי הטוב והרע הם אחד. כי מבחינתי, גם מה שנקרא רע, זה לא שאני אומר שזה טוב שיפול לתקרה. אם יפול לתקרה זה רע. אבל מבחינתי גם הרע הזה הוא טוב. למה? כי אני מסתכל על זה מהמקום של לפני הטוב והרע. זה לא שאני אומר הרע הוא טוב. אני מסתכל מהמקום של לפני הטוב והרע, מהמקום של לפני ההגדרה. במקום הזה אין, אתה יכול לקרוא לזה ציפור. במקום הזה נכון, אין שום הגדרה, אין הגדרה, אין שום הגדרה לשום דבר. בלפני הטוב והרע אין הגדרת אני. אין הגדרת ישויות, אין הגדרת מחשבות, אין הגדרת רצונות, אין הגדרת כלום. עכשיו, ברגע שבן אדם מחפש את האמת, מה קורה? כשאני אומר לבן אדם תחפש את האמת, תבדוק האם המציאות טובה או רעה, בסופו של דבר הוא יגיע למסקנה שאין הבדל בין טוב לרע, זה הרעיון. כשאני אומר לו תבדוק האם יש סיבה לכך שהמציאות קיימת, בסופו של דבר הוא יבין שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, מה שדיברתי לך בהתחלה.